כמו שיש יצר החיים, יש לאדם גם את יצר ההתרבות, שהשם הצביע באדם את המציאות הזאת שכל אחד רוצה להתחתן ולהקים בית, שיהיה לו אישה, שיהיה לו ילדים, שיהיה לו המשכיות. עד כדי כך שחז"ל הגדירו את זה ככל מי שאין לו ילדים חשוב כמת. למדו את זה מהפסוק שרחל אומרת ליעקב, הבה לי בנים ואם אין מת אנוכי. עד כדי כך, היא נשואה אבל אין לה ילדים, הבה לי בנים ואם אין מת אנוכי. ראינו אצל חנה את המציאות הזאת, כמה חנה סבלה מעצמה, מעצם המרירות שלה. שאני חנה דאבה מרירה טובה, אומרת הגמרא, הייתה מאוד מרה, אישה קשת רוח אנוכי. והפנינה יש ילדים והיא מצערת אותה, ועד שבעלה אלקנה אומר לה, למד תבכי אישה חנה. מה הוא אומר לה? הלא אנוכי טוב לך מעשר הבנים. אבל עדיין זה לא מנחם, אישה רוצה ילדים, בעל אבא רוצה להיות אבא, אמא רוצה להיות אמא. כשאנחנו מדברים רבותיי על מציאות של בית, המציאות של הבית היא לא הקירות. אדם רוצה להקים בית נאמן בישראל, זה לא שהוא פירושו של דבר שרוצה להקים קירות, הוא רוצה לבנות בניין, הוא לא סולל בונה, זו לא המציאות. המציאות של להקים בית פירושו של דבר, הבית, אשתו של אדם נקראת ביתו. כך אומרים חז"ל, אמר רב יוסף, מעולם לא קראתי לאשתי אשתי ולשורי שורי, אלא לאשתי ביתי ולשורי שדי. מישהו הבין מה הוא אמר? לא הבנתי. מה הוא אומר? רב יוסף רוצה לומר דבר אחד, כמו שלשור שלי לא קראתי שור אלא שדי, מה קשור שור לשדה? כי בלי שור אין שדה. מה שמעמיד את השדה על טילה זה השור שהוא חורש. חרישה של השור אז אפשר לזרוע. אם אין חרישה, אין זריעה. תזרע בקרקע שהיא לא חרושה, לא יגדל שום דבר. כך רבותיי אומר רב יוסף, לא קראתי לשור שלי שור אלא שדה, זה השדה שלי, כי השור ברב תבואות כוח שור, כן? אותו דבר תדע לך. הנה נחלת אדוני בנים שכר פרי בטן, דע לך אישה, אשתו של אדם זוהי ביתו. הבית זה לא הקירות. כמו שהשור הוא השדה, כך הבית זו האישה. הבית זה לא הקירות. להקים בית בישראל פירושו של דבר להיבנות. דהיינו, אני משלים אותה והיא משלימה אותי.